אוקיי. כאן חבר שלי. קוראים לי ענאי. ואנחנו הולכים לעשות תיאוריה. תיאוריית הגס. כן, נקרא לזה. תיאוריית הגס הבייבי. בייבי גס. אוקיי, נתחיל בלחשוף לכם קצת דברים. נכון. זה רק מיני פרק. סתם, זה לא מיני פרק. זה יהיה באורך של אולי חצי שעה ואולי יותר. אנחנו בזה, לא משנה. אבל אתם יודעים שפעם יש לזה 4 פרקים, ואם אתם תתחילו ב4 ותהיו ב3, זה משתנה בין פרק לפרק ופרק לפרק. אפשר לראות את זה גם אצל דניאל דסטיני, את חלק 1-2. אוקיי. אבל כשאנחנו מתחילים מ4, כל הפרקים משתנים. עברה כבר דקה. אוקיי. נתחיל. תיאוריות. העולם מיינקראפט. של הגס. אתם יודעים למה יש גסטים בנדר? למה הם עצובים גם? למה הם דופים? בגלל שפעם היה הרבה גסטים בעולם. באוברוורד אתה מתכוון. והשחקנים אמרו ככה דבר. לעזאזל, גס, אני לא יכול לצלם פה. לעזאזל, היה כאן גס, אני רואה לבן. אז הם פשוט הכניסו את כולם לנדר, ואז בלי פקודות. לא, בוא נתחיל בפרק השלישי, כי זה הכי טוב, וזה הסבר להם הכי טוב. ואז בפרק הרביעי האנשים לקחו את הגסטים וקלעו אותם. ואז בנדר. ואז הם עשו מיני פורטלים במקום פורטל ענקי כדי להכניס את הכל. ואז הגסטים איכשהו יצאו מהפורטלים הקטנים האלה, ואז הם התחילו להשמיד את הפורטלים, אבל איכשהו השחקנים היה להם כל כך הרבה אובסידיה, עד שבנו את כל הפורטל שהם בנו מקודם בפרק השלישי, והם עשו את זה, ואז הם שברו את הכל. ואז אפשר אותך רגע למאחורי הקלעים? מאחורי הקלעים? כן. אני יכול לגלות לך סוד. ואז אנחנו מסכמים כאן את הסרטון. סתם, אנחנו לא מסכמים כאן את הסרטון, אנחנו ממשיכים בפרקים, עוברים לפרק 1. מיינקראפט. איך בכלל הנדר נוצר? איך בכלל הפיגלינים נכנסו? ומה קרה בכלל בכל העולם? אוקיי, בהתחלה היה פשוט סיד, לא, היה פשוט ברובלוקס, הכל התחיל ברובלוקס. היה ברובלוקס שחקן שאמר, בוא נעשה משחק שקוראים לו ריבוע. פעם קראו למיינקראפט לא מיינקראפט, קראו לו ריבוע. ואז אמרו לו מיינקראפט, כי להגיד לכם למה מיינקראפט? כי משחק ריבועי עם קראפטינג טייבל. לא. מה הבעיה? אז תמשיך. ואז עוברים לפרק השני האחרון, כי התחלנו בפרק השלישי. הפרק השני, פעם השחקנים בנו בתים, ואז הבתים היו מאובסידיאן איכשהו, אני לא יודע. ואז במיינקראפט היה כאלה גסטים בזה,
באוברוורד? לא, באוברוורד, ואז הם שוב פעם הכניסו אותם לגיהנום, ואז הם פשוט, השחקנים הכניסו אותם עוד פעם לגיהנום, ואז שברו את זה עוד פעם, ואז הם אמרו, הם כל כך התעצבנו שהפכו לכועסים ככה, שהם רצו עוד חברים, כי הם מכירים את כולם, ועוד מעט הם הולכים למות. ואם אתם... ואז הם נולדו בייבי גאסט, וזה סוף הסרטון, אבל רגע, אני רוצה להגיד משהו. אם אתם רוצים דבר קטן על הבייבי גאסט, אז אני ארחיב קצת. למה הבייבי גאסט הוא כזה נראה יבש? אוקיי, תחזיק את הבקבוק שלי. למה הבייבי גאסט נראה עצוב ויבש? זה בגלל שהוא באמת יבש. הגאסטים, יש לי תיאוריה שבזמן שהגאסטים היו באוברוורד, אז כל פעם כשגאסט נולד הוא היה יבש. כמו הבייבי גאסטים שאנחנו מכירים. אז היו מכניסים אותו למים חצי שעה בערך, ואז הוא היה חוזר בתור בייבי גאסט, בתור ילד גאסט שמח. אוקיי, בוא נסכם את הסרטון פה. תגיד לו שיהיה עוד סרטון. שמה? יהיה עוד סרטון. הם שמעו אותך. טוב, ביי ביי.